שלום לכולם, קהל קדוש, יקר, אהוב, פשוט הרבנים, פשוט הרב בן דוד, הרב גד, התלמידים היקרים, שאתם, בעזר השם, גם תהיו רבנים עוד מעט, תתכוננו לעניין. הנושא של השיעור, האמור לי, בעזר השם, זה איך מסתכלים על המאורעות בימינו, מלחמת רוסיה, אוקראינה, בעיניים של פורים, בעיניים של גדת אסתר. איך אנחנו לא רק מקיימים את המצווה לקרוא את מגילת אסתר, אלא רוכשים את המבט ההוא, ובאמצעותו מסתכלים על המציאות של ימינו. אז זו הכותרת לשיעור. וכאן להדגיש איזשהו מדרש מפורסם, שברוך השם כבר עשו ממנו שיר, אז אם מדרש הפך להיות שיר, ואומר שהוא לא תשכח מפי זרעו, כולם נזכרו אותו, ועניינו, זאת אומרת, לא לחינם עושים שיר ממדרש, כי שיר זה דבר שאתה לא רק יודע אותו, אתה שר, אז אתה גם חווה אותו. הוא הופך להיות חלק ממך, כן? יש פה שבוע חזרות, אז למדנו קצת את המעלה, לומד ואינו חוזר. כן. וכי אומר שם זמר בכל יום, זמר בכל יום. כן. המעל אומר, מה אפשר? אם אתה לומד משהו ואתה יודע אותו, אלא יצא אותו. אבל בשיר, אם אתה רק יודע אותו, מה הקטע? כל הקטע זה לשיר אותו עוד פעם. לשיר ולשיר. ליהנות ממנו, לחזור עליו. זמר בכל יום. אוקיי. הנה, יש לנו הוכחה. תנא דמסייע לך. אז אם אנחנו רוצים באמת להיות... לא תשכח מפי זרעו. שפורים לא ישכח מליבנו. אז מה המבט של פורים? ההלכה אומרת שפורים, אם אתה רוצה באמת לקרוא את המגילה בצאת ידי חובה, אתה מתחיל ממשתה אחשוורוש. מי שלא רואה את יד השם במשתה אחשוורוש, לא יראה אותה גם בתליית המן. כל הסיפור של פורים, כשאתה לוקח את כל המאורעות ממשתה אחשוורוש, שנראה על פניו הכי רכילות צהובה, כן? ואתה מבין שהקדוש ברוך הוא מנהל את המציאות בעולם מהדבר שנראה הכי לא קשור. הרי אין ספק שאם מישהו היה בא לבית המדרש ואומר לכם, יש לספר לכם פה איזה חידוש, מה? אחשוורוש שלח לקרוא לוושתי, הגוי ההוא, הנואף, המפורסם. והיא לא רצתה לעבור, כי זה לא היה צנוע בעיניה, והיא לא באה, והוא הרג אותה. חביבי, בית מדרש, אני מבקש ממך לא לעשות ביטול תורה פה, נכון? פשוט, כן? זה ביטול תורה. אל תספר לנו סיפורים כאלה, אנחנו לומדים עכשיו גמרא. שורש נגח את הפרה, לומדים קידושים וכסף וכו'. מה אתה מכניס לנו פה רכילויות מהאגף הצהוב של העיתון? נכון? ככה היית עושה וכך צריך לעשות. והנה היום, מבטלים מקרא לימוד, תלמוד תורה למקרא מגילה. תעצרו עכשיו ללמוד את שלוש מגחת הפרה, בוא נקרא על המשתה של אחשוורוש שהבשתי. היי, מה זה, ביטול תורה? מה זה, מבטלים תורה עכשיו? אלא מה אתה אומר? אני, אם אתה קורא סתם את משתה אחשוורוש שהבשתי, אין לך ביטול תורה גדול מזה. אבל אם אתה מסתכל על המציאות במבט נכון, אתה רואה במשתה אחשוורוש ובשתי את יד השם, איך זה מביא את בניין הבית השני. נכון? פשט, עד כאן לא אמרנו חידושים. אז אם כן, בוא ננסה להסתכל על המציאות עכשיו, בעיניים האלה. וכאן השאלה נשאלת, האם בכלל אפשר? יכול להיות שאתה אומר, אני יכול להסתכל משתה אחשוורוש ובשתי, כשיתעלה המן, אז אני אראה במשתה אחשוורוש ובשתי את יד השם.
עד שהמן לא יתעלה, אני לא אוכל לראות. אז אל תדבר איתי על משתך שראש ובשתי, כי זה לא מעניין אותי. או שאתה אומר, לא, אני כבר עכשיו יכול לראות את יד השם במשתך שראש ובשתי. אז כולנו מכירים את אמרנו, מדרש שעשו ממנו שיר. מדרש המפורסם, אני זוכר ששמעתי אותו מאבא הרבה פעמים, בזמן אמת מה שנקרא, כשזה קרה. וזוכר שהאדמור מחבד היה חוזר על זה הרבה, כשרואים מלכויות מתגרות זו בזו, וכולם מתבהלים והולכים, וישראל מתבהלים והולכים, מה קורה פה? כאילו, מה אני אשתגע הפוטין הזה? מה הוא רוצה לעשות עכשיו? מה, הולכת להיות פה מלחמת עולם שלישית? אומר הקדוש ברוך הוא, בניי, כל מה שעשיתי, לא עשיתי אלא בשבילכם, הגיע זמן גאולתכם. וגאולה שלישית אינה כגאולה ראשונה. גאולה ראשונה יש להפסק, גאולה שלישית אין להפסק. זה המדרש המפורסם בקודשי מוני. אומר, ברגע האמת, אני אומר לך, זה המציאות. אתה עוד לא רואה, דע לך. דע כבר עכשיו, שזה המציאות, פה מתהלך, פה מתרקם מהלך אלוקי. אני מודיע לך בזאת, הנה, עכשיו זה מתרקם. אולי אתה לא רואה, אולי אתה לא מבין. היה בטוח שזה המהלך. ראיתי שהרב קוק, זצ"ל, הראיה, במלחמת העולם הראשונה כתב על בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, שבעת מלחמה מתעורר אורו של משיח. היום, אני זוכר את היום שזה קרה לי, כשאתה מתבונן בבין ושנות דור ודור, אתה מתבונן במהלכים ההיסטוריים, אתה רואה את הישועה העצומה שהצמחה במלחמת העולם הראשונה. אין ספק שלא אני הייתי אז, לא הייתי רואה את זה. אולי לא יודע, אולי הקדוש ברוך הוא מכונן אותנו, אבל צריך אנשים כמו הרב קוק שמסוגלים לעמוד באמצע מלחמת העולם הראשונה, רעב בארץ, כמעט חצי מתושבי ארץ ישראל היהודים מגורשים, רעב, הטורקים משתוללים, לא, אדם נורמלי היה רואה שפיכות דמים, זה מה שהיה רואה, צער, כאב, עוגמת נפש. אבל אם אתה מסתכל לא רק על ההיסטוריה שלנו כעם ישראל, על ההיסטוריה העולמית, אתה רואה שהעולם קפץ מדרגה בעקבות מלחמת העולם הראשונה. כל הסיאוב של האימפריה הטורקית, סיאוב, ריקבון, שחיתות, ניוון, פרימיטיביות, כל המציאות העולמית כבר פסקה. והעולם נכנס לעידן הרבה יותר מתקדם, בין בתחום הממשל, בין בתחום הטכנולוגיה, בין בהרבה תחומים. סיפור קטן, לפני כמה זמן הייתי עם המשפחה, יש ליד אקו אמת מים, שבנו אותה ממעיינות קברי, אני חושב, לכיוון אקו, שיהיה למים באקו, כן? ראיתם אותה פעם. זה מבצע שהטורקים בנו, השקיעו בו המון כסף, המון כוח עבודה, רמה עבודה, בדרך כלל לקחו אנשים בכפייה, כן, שיבנו את הקשתות, ועד היום יש חלקים מאמת המים הזאת נשארה עדיין בעולם, כן? וזה פשוט, אספקת מים לאקו, צריך ממש, שיהיה מים באקו, יש מים מאוד, צריך לדאוג שיהיה, לקחו מהנדסים וזה, מה וגוחך שבכל הסיפור הזה. היום לא עושים אמות מים, למה? כי יש משאבות, נכון? בתקופה שהם בנו את אמת המים, כבר היו בעולם משאבות. רק הם היו כאלה מאובנים, כאלה מאובנים, שלא היו עיניהם פקוחות לראות מה קורה בעולם. טוב, סיפור קטן. העולם השתחרר מהאיבון הזה. בתקופת הטורקים, ירושלים עשתה הכי
מוקפת, קפואה, בלי שום אפשרות לקנות, לבנות. את הכל הם חנקו, הכל בקשיש, הכל שוחד. מלחמת העולם השנייה שחררה אותם, הביאה את האנגלים, לא שאלנבי הוא המשיח, כן? אם כי כך ראו אותו באותם ימים. סוג של משיחון קטן כזה, כמו כורש, כה אמר השם למשיחו לכורש, באמת? משיחו? כורש משיח? כורש? חזר בו אחרי שהוא אמר, השם אמר לי לבנות בית מקדש, הוא נקרא משיח? אם אתה מסתכל בעיניים שלנו, לא. בעיניים של ישעיהו, כן. יש מעלה, במהלכים שקורש עושה, הגם שנראה לך שהוא חוזר בו, וזה הפך רצון השם. והשם אמר לו ככה, והוא עושה אחרת. אני אמרתי, הוא יבנה הבית לשמי, והוא אמר ממכם בכל עמו ויעל. במהלכים האלה של קורש, מתחילה גאולתם של ישראל. במלחמת העולם הראשונה, מתחילה גאולתם של ישראל. אז אנחנו רואים להצביע על הצהרת בלפור, זה קל לראות, אבל לא רק הצהרת בלפור. כל המהפך שהעולם כולו עובר. שכל המלכויות המאובנות של מלחמת, של אירופה נופלות, מלכות הרשעה, זה מלכי אדום, כל הרשעה של מלכי אדום. האם זה נגמר? האם המשיח כבר הגיע? לא, אחר כך היה גם היטלר. מלחמת העולם השנייה. אבל מי שלא רואה איך העולם מתקדם מלחמת העולם השנייה, מלחמת העולם השנייה שהיא יותר קרובה לנו. השאלה אם אפשר לראות את זה ברגע האמת, או רק להאמין למה שכתוב בחז"ל. מלחמת העולם השנייה, או? מלחמת העולם השנייה, העולם קבר את הנאציזם קבורת חמור. היום בעולם בושה לומר שאתה, שמישהו בעולם יגיד אני נאצי. מאוס. עכשיו רואים את זה אחד על השני. כן, בטח. פוטין, כל המלחמה שלו כדי להחריץ את הנאציזם של אוקראינה. זה ההצדקה המוסרית, הלגיטימית שלו. הוא משתמש במה? בזה שסטלין שנים על גבי שנים התפאר בזה שהם החריטו את החיה הנאצית ובאמת היה להם את הזכות הזאת. רק אכזר, כמו סטלין, היה מסוגל לטבוח ולהכניע את החיה הנאצית. הרשע המרושע הזה, שהיה בן ברית שלו הרי, בהסכם מולוטוב ריבנטרופ, נדמה לי שאמרתי את השמות נכון. הם הרכרתו ברית ביניהם. התחילת המלחמה, והיטלר הפר אותה, והוא אמר, הפרת אותה ופלשת אליי, אני למד לך לקח, ולימד אותו לקח כמנהג הרוסים, לא כמנהג היהודים. וזהו, הרשעה הזאת נעקרה מן העולם, זה לא שהיא נעקרה לגמרי, עדיין יש לה שיריים, עדיין יש בעולם BDS, אבל היא חטפה מכת מוות. ומצד שני, עם ישראל ממש כמו בימי המגילה, 3 שנים אחרי תליית המן, נבנה הבית השני, 3 שנים אחרי החרטת החיה הנאצית, הוקמה המדינה. לא שהמדינה זה בית מקדש שלישי, אבל מבחינת יש משהו שהוא מקדם אותנו. אם אנחנו מסתכלים בעיניים של המגילה, אז אתה רואה את הגאולה גם בבן גוריון. אם אתה מסתכל בעיניים של המדינה, של המגילה, אתה רואה את הגאולה במהלכים שעל פניהם נראים כמו רכילות, נראים כמו ביטול תורה. מבטלים תורה למקרא מגילה. נראים כמו ביטול תורה. עד כאן ברור? כן. אני רואה פה פנים חתומות. אנחנו ערב בראש חודש אדר, חבר'ה. נא להיכנס למוחין הנכונים. אנחנו רוצים עכשיו להסתכל על המציאות של ימינו, של מלחמת רוסיה-אוקראינה בעיניים הנכונות. ולשמוע עכשיו באוזנינו את הגיע הזמן גבולתכם. כל מה שעשיתי, לא עשיתי אלא בשבילכם, בניי, בניי, שם של אהבה, הגיע זמן גבולתכם. לא שתגידו לי בעוד 50 שנה, וואו, הבנתי מה היה במלחמה הזאת, אלא עכשיו תראו איך
בגמרא כותב, אחד מהפתיחתות למגילת אסתר, זה ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו. אז הייתי בשם ימי שילוח שאומר, מה זה ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו? אבל בקריאת ים סוף לא ראו. עוד כל הניסים הגלויים שהיו, לא ראו? למה רק עכשיו ראו? אז הוא אומר, לא. בקריאת ים סוף הם שמעו. היה נס. אבל בפורים הם קלטו את העיניים הנכונות שאתה יכול לראות בכל מהלך את ישועת אלוהינו. מי שקורא את המגילה נכון, אז בכל מהלך הוא מסוגל לראות. בכל משתי אחשוורוש הוא מסוגל לראות את ישועת אלוהינו, אבל זה צריך לקנות את המבט הזה. לקלוט את המבט הזה בזמן אמת. אז באמת אנחנו מזכירים את המלאכים, השרפים והאופנים, שהם אומרים, לאל ברוך, נעימות איתנו, למלך על חי וקיים, זמירות יאמרו ותשבחות ישמעו, כי הוא לבדו מרום וקדוש. מה זה הוא לבדו מרום וקדוש? הוא לבדו, יש במדרש כתוב, לעושה נפלאות דעות לבדו, כי לעולם חסדו, וחמנו, מכאן שאין בעל הנס מכיר בניסו. הוא לבדו, הקדוש ברוך הוא בעצמו, מרום וקדוש. הוא לבד רואה את המהלכים. הוא בא עם מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות. המהלכים קולטים גם הם את המבט הזה. אז הם נעימות איתנו. כן? הסוד הגדול, שגם אתה אומר את זה. גם אתה בן אדם מסוגל להכיר בניסך. להיות בעל הנס המכיר בניסו. למרות שבדרך כלל הוא לבדו מרום וקדוש, מסתבר שאם אתה מתאמץ, אז גם המלאכים יכולים לראות, והם נעימות איתנו, אפילו שרים את זה, כאילו לא רק סתם מדקלמים, וגם אנחנו יכולים לומר את זה. מלוא כל הארץ כבודו. יכולים לראות את זה. אבל זה צריך, בשביל זה צריך את פורים. אז באמת, בואו ננסה היום להסתכל על המציאות של ימינו בעיניים של פורים. אתם מסוגלים או שאתם צריכים... קצת משקה. אולי נראה את זה רחוק מאיתנו. באופן אישי, מה אנחנו מרגישים את עליית מחירי הדלק? אפשר לחשוב, זה לא סוף העולם. זה לא נעים אולי, אבל זה לא סוף העולם. אנחנו לא מרגישים את הלחימה, את הקושי, את הצער. לא מרגישים את הלחימה, את הקושי, את הצער, נכון. אבל אני חושב שזה הכרחי שנרגיש. למה? אם אנחנו רוצים באמת, יש הרי פסוק אומר, מה? אל תיגעו במשיחי, ובנבא אל תראו, משיחי, תלוקות של בית רבן, ונבא אל תראו מאלה, תלמידי חכמים של בית המדרש, אתם. הפסוק אומר, אל תיגעו במשיחי, זה אתם כשהייתם תינוקות של בית רבן, לא, זה לא, לא, לא לוקחים לכם את זה. ועכשיו אתם, בחינת נביאה אל תראו, אתם לומדים תורה, אתם לומדים חוכמה, אתם בחינת חכם עדיף לנביא. ככה הפסוק אומר. איפה זה נאמר הפסוק הזה? במזמור הודו להשם, קראו בשמו הודי בימים ולילותיו, שמה, במזמור הזה. ובחינת, אדבר אליכם עכשיו בחינת הפסוק הזה. מה המשיח צריך לעשות עכשיו, ברגע הזה? פה היה עכשיו משיח. מגיע. צומח מבית המדרש הזה או בית המדרש אחר. מה הוא היה עושה עכשיו? ושפט בין גויים. והוכיח לעמים רבים. וחיתתו חרבותם לעתים, וחניצותיהם למזמרות. לא ישא גוי אל גוי חרב, ולא יעמדו את מלחמה. הולך המשיח עכשיו, לא הולך, הוא לא נוסע לרוסיה. לדבר עם פוטין, מתדפק על דלתותיו. וזלנסקי לא בא ופונים אליו, אומרים לו, זלנסקי, אתה... תשמע, יש מישהו שמוכן לתווך?
אתה יודע מה, שייכנס, נראה, יש לי 5 דקות בשבילו. לא ככה. יושב לו המשיח בירושלים, ובחוץ עומדים שניהם, פוטין וזלנסקי. אומרים לו, כבודו מוכן לפתור פה את העניינים. והוא נכנס במסירות נפש, בין שני הרוצחים האלה, לא יודע אם שניהם רוצחים, בין שני העמים הרוצחים האלה, בין שני העמים האלה שידיהם מלאות דמים, והוא מחפש את שורש המחלוקת, שורש הבעיה, שורש הכוחות הענקיים שפועלים במלחמה, הרי במלחמה זה, זה עמים של עשרות מיליונים ששותפים בקרב הזה, ובאמת זה אינטרס עולמי גלובלי. המציאות שיכולה ברגע אחד להתלקח למלחמה עולמית, ויכולה ברגע אחד לדוח. אם אתה מצליח להבין את המוחין של המלחמה הזאת, וכשגם פוטין וגם זלנסקי מבינים, ולא רק הם, גם כל האומה שלהם מבינים, שהחוכמה פה בירושלים, והאדם פה ששופט הוא איש צדק לגמרי. אין לו שום נגיעות, שום אינטרסים, שום דבר. הוא, ממש לשמע, נקי. לגמרי. נקי לגמרי. והוא גם מספיק גיבור לגאור ברשע. יקה ארץ בשבט פיו ובוח שפתה ומתרשע. אם יש איזה רשע, איתנו על הראש. לא יפחד ממנו. אגם שיש לנו אינטרסים. לא להסתכסך עם פוטין כי הוא נמצא בסוריה וכו'. שופט לא עובד על פי אינטרסים. זה שוחד לעבוד על פי אינטרסים. הוא צריך להיות נקי. זה החשבון שלנו. אז אספר לכם שבשבוע שעבר התראיינתי לאיזו תחנת רדיו דתית. שואל אותי מה דעתי על המלחמה בין רוסיה לאוקראינה. אמרת לה, זה אינטרס שלנו. ודיברתי איתם על שפט בין גויים והוכיח לימים רבים. אמרו לי, הרב, זה הלכתה למשיכה. מה זה מעניין אותנו? זה מעניין אותנו? מה? משה רבנו לא התערב והציל את הבנות ליתרו מהרועים? יעקב לא התערב? אבן פי הבאר? מה זה הדבר הזה? זה לא, אם לא נגדל את זה עכשיו בבית המדרש, זה לא יהיה מחר. מה, זה לא מעניין אותנו? ודאי זה מעניין אותנו. זה חשוב לנו מאוד, הדבר הזה. ואם זה לא חשוב, נעשה תשובה, זה יהיה חשוב לנו. אנחנו לא יכולים לומר, זה הלכת על המשיכה, לא שייך אלינו. זה הכי שייך אלינו. מה, אדם יכול להגיד, אני לא עוסק בדבר הזה שהוא כל כך חשוב? מה זה מעניין אותי? את הקדוש ברוך הוא זה מעניין. התורה שלך שאתה לומד פה בבית מדרש אמורה לפתור את הבעיה הזאת. אמרו לי הרעיינים, תגיד לי, ואתה לא חושב להסתבך עם רוסיה בזה? בקרבות, בגבול הצפון? אמרתי, אנחנו צריכים ללמוד להיות זה, להיות נקיים. נקיים לגמרי. היה להם חידוש גדול. מה פתאום זה מעניין אותנו? ביטול תורה. וככה אחר כך חשבתי, אמרתי, למה הם חושבים שביטול תורה? אני זוכר שפעם אחת, אספר לכם את זה, זה לא נעים, פעם אחת הייתי, דיברתי משהו ברוח הדברים האלה, באיזה מקום, אחר כך הלכתי לשבת בין הרבנים, אמר לי, הרב לידי, תגיד לי, הרב, מה זה מעניין? מה, כל הדברים שישרפו, מה אכפת לנו מהם? אמרתי לו, כבודו התפלל לבוקר שחרית? כל תפילת שחרית מלאה
כאן אכפת לנו. וכל בני בשר יקראו בשמך, אפנות לך כל ראש הארץ, לא כתוב בתפילת שחרית. הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו במתם, לא כתוב בתפילת שחרית. והיה השם למלך כל הארץ, לא כתוב בתפילת שחרית. יש מקום שזה לא כתוב בתפילת שחרית, חפש איזה מקום שזה לא כתוב, תפתח לי סדף בסידור, זה לא כתוב. אומרים, באמת, לא שמתי לב. תשמע שלא שמת לב. אתה רב, אתה נותן שיעורים, אתה מתפלל, איך לא שמת לב? איך לא שמת לב? ואני לא אומר את זה לגנותו. המוחין שלנו לפעמים עובדים בגלים של גלות. בגלות, באמת, זה לא היה ענייננו. חשבנו איך לנצל מהאוקראינים הרוצחים, מהאכזריות שלהם, שהייתה את רוב גורם של הגרמנים. זה מה שחשבנו. זה מה שהעסיק אותנו. ובצדק, פראי האדם אלה, רעים כאלה, לא היה, אני חושב, בעולם עם רע כמו האוקראינים. צריך לזכור את זה. לא היה עם אכזר יותר אכזר מהם. הגרמנים, קשה לומר משהו טוב על הגרמנים, כן? אבל הגרמנים רצו להשמיד. לא חיפשו את ה... בוא נאמר, בגדול, לא התעסקו באכזריות. ברור שזה מטבע הדברים, אתם משמידים. זה נשמע כאילו אני מסנגר על הגרמנים, אז תקנו אותי אם אני... אני לא בא לסנגר עליהם חלילה. אני רק בא להסביר שהתעללות והאכזריות היו האומנות של האוקראינים. הם, זה היה העניין שלהם. לא רק שם, זה כל אורך המסלול. במאות השנים האחרונות, בכל הפרעות שהיו, זה היה התעללות מטורפת. זה היה העניין שלהם. טוב, זה לא הנושא עכשיו. יכול להיות שיד השם זה מה שהקדוש ברוך הוא, איך כתוב במגילה, אחד מהפתיחתות, והכרעתי לבבל שם ושאר ונין ונכד. שם זה הכתב, ונכד זה הובשתי. שאלוקים עושה חשבון ומתאר את העולם מקליפת נבוכדנצר, זה גם חלק מהתיקון האלוקי. אבל מי שרואה את המגילה רק עם הפתיחתה הזאת, הוא לא קורא את כל הפתיחתות האחרות. הגמרא אומרת, אתה לא יכול להסתכל על המגילה רק בעיניים האלה. זה עיניים שחייבים להסתכל עליהם על המגילה. של אין נקמות השם. אבל יש עוד מהלכים במגילה. המגילה היא לא רק להחריט את ושתי, אלא גם להקים את הבית השני. וגם לגאול את העולם. וראו כל אף שיער את ישועת אלוהינו. שזה בחינה גדולה שיש. אז מה, אוקיי, בוא ננסה קצת להסתכל מה קורה פה עכשיו בעולם. אני בשביל זה צריך איזו הקדמה קטנה. אתם מוכנים ככה לפתוח את הראש להקדמה? כן. להבין מה קורה? כן. האמת היא זה הכי לפתוח את הראש שיש. כולם מכירים את הגמרא שאומרת, המים מהתורה מניין, המין העץ. תחפש את הסיפור בחטא אדם הראשון, נכון? בחטא אדם הראשון, אדם אכל מעץ הדעת. והכללה הייתה, בעצם תדיבנים, בזה התפך תוך הלחם, נכון? כדי להבין מה זה בעצם תדיבנים, או בזה התפך תוך הלחם, קל להסתכל. הגמרא, משנה אומרת, זה מסכת קידושין. בעלי חיים יולדים שלא בצער. האמת היא, זה לא מדויק. תלוי איזה בעלי חיים. ככל שבעל החיים יותר מתוחכם, זה יותר בצער, כן? ככל שהוא פחות מתוחכם, זה פחות בצער. דגים למשל, הכי לא בצער שבעולם. מישהו פעם ראה דגים איך שהם מטילים ביצים, או משריצים דגים חיים, הכי לא בצער שבעולם, כן? יונקים, אין, בוא נאמר, אין חדר לידה לפרות, ואין חדר לידה ללוויות, ואין חדר לידה לכל היונקים האחרים, לא צריך, ואין רופא, אבל לפעמים מי שגידל בקר יודע שלפעמים צריך איזשהו סיוע קל לפרה ללדת, ברוב, בדרך כלל לא צריכים סיוע, הם ילדות לבד. יש לי עוד איזה חידוש מעניין, קראתי פעם סיפור, אני לא יודע מה אמיתי, אני לא נשמע דמיוני, אבל זה מעניין, שמישהו תיאר שהוא
הסתובב בין השבטים, באפריקה, הקושין, אז הוא ראה אישה בהיריון, הולכת לשאוב מים מהמעיין, בדרך היה על הצירים, ילדה את התינוק לבד, כן, חתכת שחבל הטבור, המשיכה למעיין, לקחה מים וחזרה עם התינוק ועם המים. נמצא מתוך הנחה שהוא לא שיקר, אז למה לנו זה לא קורה? התשובה היא, עץ הדעת, להבין. אתם רוצים להבין? כן. יפה. יש לכל אחד מאיתנו שני מוחים, לפחות. יש מוח אחד שאתה מודע לו, אחד שאתה לא מודע לו, נכון? רוב המוח זה הרוב המוח הלא מודע. יש עוד איזה דבר מאוד מעניין. לא נדבר על אברכים, בחורי ישיבה, סתם אדם, 20% מהאוכל שאתה אוכל, לצורך פעילות המוח. תינוק, זה 50%, לפעמים 60%. למה? זה בקושי חושב, הוא לא יודע לקרוא גמרא בכלל. איזה מוח פועל? המוח שנועד לבנות את הגוף, כן? המון עבודה יש בזה. המון מחשב, המון תכנון, זה לא פשוט. אתה הולך לבנות 40 טריליון תאים שיעבדו בסינרגיה אחד עם השני, זה חתיכת כל אחד, אתה בצורה אחרת, מבנה אחר. יש למוח הרבה עבודה. יש הרבה עבודה למוח הלא מודע, בהפעלת הריאות, האדם, כלי האדם, וכו', נכון? אבל לא רק. יש הרבה דברים לא מודעים שקורים לנו בתוכנו, כל החלק הזה של המוח עוסק בזה. חלק המודע הוא איפה שנמצא קשר התפילין פחות או יותר. כן? זה החלק המודע. מאיזה מקום תינוק יוצא מרחם אמו? מהמודע או מהלא מודע? הוא מודע למה שהוא עושה? לידה זה דבר מודע? יש אישה שיודעת מתי היא תלד? אין. היא לא שהיא רוצה ללדת והיא יולדת, חוץ מזה ניתוח קיסרי. אין, אישה לא יודעת מתי תלד, לא נמצא עדיין המנגנון הזה שיודע מתי. יש רגע שבו אישה יולדת, שהתינוק רוצה לצאת. אני אומר רוצה במאמר מושאל, כי זה לא מהמודע שלו, ולא מהמודע שלה. זה מכוח החיים שבתוכה. מאותו מקום, האפרוח בוקע מהביצה. מאיזה מקום הוא יוצא? הוא יודע מה יש בחוץ? הוא ראה פעם מה יש בחוץ? מי אמר לך שבחוץ נחמד? אולי אין לך אוכל בחוץ? אולי יש אש בחוץ? אולי יש איזה חתול טורף בחוץ? למה אתה בוקע את הביצה ויוצא החוצה? מאיזה מקום הוא יוצא? מתוך זה שהוא יודע, מישהו הסביר לו, לימד אותו שבחוץ טוב? לא, זה מכוח החיים שלוקים טבע בתוכו. מכוח זה יוצא. כן? עד כאן ברור. ויש כוחות חיים שפועלים ללדת. ויש דעת שעוצרת, ככל שהדעת יותר גדולה, יש יותר צירי לידה. מתי אישה יולדת? כשהיא מאבדת את ההכרה כמעט. כשהיא מאבדת את ה... היא מפסיקה לחסום את התהליך. כן? שכל הברקסים שהיא עצמה שמה, הצירים משחררים אותה. ברור. סיבכתי אתכם, הכל ברור. אשתי אמרה לי פעם בשם זה דולה. כן. שהיא אומרת שכל יולדת מגיעת לך, אומרת, אני לא יכולה יותר, לא יכולה יותר. עכשיו איתך, את לא יכולה, קדוש ברוך הוא יכולה? עכשיו זה... כן. מה זה לא יכולה? היא לא יולדים מעץ הדעת. יולדים מעץ החיים. ברור? זה סוג של למעלה מן הדעת. פורים כזה. לא בדיוק פורים. בסוף זה פורים. בהתחלה זה צער, בסוף זה פורים. זה משהו שמעבר לדעת, מעבר לשכל, מעבר למה שהגיוני.
וצריכים לשחרר את המקום ה... זה בעצם של דיבנים. זה גם בזה תפך התוכה לחם. בעלי חיים, כתוב במשנה, בעלי חיים ניזונים שלא בצער. ראית פעם שועל חנווני, צבי קייץ, ארי סבל. והם זה שלא בצער. כל ה... בזה תפך התוכה לחם, הוא נובע מגלל הצדעת. ואפשר להרחיב ולהסביר כשהזמן קצר. למה אנחנו צריכים יותר מדי? היית פעם אריה שמשתכר מיין? לא, הוא לא צריך. הוא לא צריך. כן. טוב, תהיינו עכשיו. תהליך גאולתם של ישראל, מאיפה הוא מגיע? מהדעת או למעלה מן הדעת? יש, סיפרת לכם פעם, היה שופט בגרמניה, בית המשפט, יהודי, שופט בית המשפט העליון בגרמניה, שאמר לפני 150 שנה, שאם הוא יפגוש אדם שרוצה לעלות לארץ ישראל, הוא שם אותו במאסר. לא בגלל שהוא מסוכן, בגלל שהוא משוגע. פשוט משוגע, לעזוב את ברלין, לעזוב את וינה, לעזוב את, את פאר התרבות העולמית, פאר התרבות אירופה, בשביל קדחת וביצות, זה ספר עתיק שזה כתוב משהו שם, זה הכי משוגע שבעולם. אז תגיד, מילא אדם מאמין. כן. רבי יוסף קארו, הגיוני, אבל אדם נורמלי, כמו ש... כמו ה... המשכילים של אירופה שיעלו לארץ ישראל, הוא אומר, זה לא, זה פשוט משוגע. אז מלא יבוא הרב קלי שיגיד, טוב, בינותי בכתובים והבנתי שהגיע הזמן הגאולה. מצוין, יבוא רבי נחמן, יבוא הבעל שם טוב, יבוא הגרא, יבוא צדיקי עולם, בסדר. מה שמצווה אותם זה עץ חיים אלה מחזקים בה. אבל יבוא הרצל, יגיד, חייבים לעלות לארץ ישראל, וזה, ומשתגע, והולך, וגומר את החיים שלו על זה. אמרו לו, אתה משוגע, צריכים להשפז אותך. זה המדים שאמרו לו. הוא אומר, לא, זה צריך, ועושה קונגרס, וזה, ומביא אנשים, ומפחד לעשות את זה בגרמניה, כי זה שלא ישפזו אותו, אז הוא הולך לבאזל. זה הסיפור. וכל החברים שלו הכי טובים, הוא לא, אתה לא שפוי. אתה לפני שנה דיברת כמה זה הזוי. אתה בעצמך לפני שנה אמרת, זה הכי הזוי. 1894, הוא בעצמו כתב בעיתון שלו, זה הזוי. פחות משנה אחר כך, הוא שרוף בכל ליבו על זה. ואומר, לא בא מעץ הדעת, כי בדעת זה בא מכוחות חיים פנימיים, מעץ החיים זה מגיע. כמו לידה, כמו כל לידה. יש פה תהליך אלוקי, כמו לידה, שמתרחש. אמן הוא אמין העץ. הכוחות שהיו במגילת אסתר, שבכוחם עם ישראל ניצל, הם למעלה מן הדעת. כי בהגיון, ניקלו ועמוד עליו שם, ונוח מאויביהם ועוד בשונאיהם, זה מטופש, אין לך סיכוי, מאיפה באת? סיפרתי לכם פעם מה שהיה באיזשהי, את הוויכוח שהיה לי עם מאיר מבר פה בצפת. מאיר מבר היה מפקד העיר צפת בתשח. והוא זה שאמר לבריטים, אנחנו נשארים פה ולא עוזבים. וזי ניסן תשח. הוא אומר לו, הבריטי, אתה משוגע? אנחנו עוזבים לבריטניה, אתה מול הערבים, הם פי עשר ממך, פי עשר נשק, פי עשר עמדות, הכל פי עשר, פי עשר ידע, פי עשר אומץ, פי עשר אכזריות. אין לך שום סיכוי, תחזיק מעמד שעה, זה יהיה נס. בוא נק... אומר לו הבריטי למעבר, בוא ניקח את תושבי צפת, נעביר אותם לתל אביב או למקום אחר, ותנצלו מהשחיטה הזאת. אומר לו, אני עוזב עוד כמה שעות. אתם בסוף היום כולכם תהיו שחודים. אמר למר מבר, ביי,
סע לבריטניה, אנחנו נסתדר. הוא אומר, תראה, אתה נער צעיר, אתה בחור, אתה אדם צעיר, תתייעץ עם זקני צפת, עם המבוגרים שלכם, אתם אנשים חכמים. הולך מהמרבר, יושב פה בצפת, אולי פה, אולי במקום אחר, עם כל זקני העיר, אמר להם כך וכך ההצעה שקיבלנו מהבריטים, ואנחנו נשארים פה. אנשים חכמים היו בצפת. נשארים פה, תגידו שילך, נסתדר. הוא כבר העמיד מסעיות הבריטי פה ברחוב ירושלים, לכל היהודים שבוודאות, הם אנשים חכמים, הם כולם יעזבו את העיר. והמסעיות חזרו ריקות. אמרתי לו, מאיר, אתה אדם מסוכן. איך קיבלת החלטה כזאת? הוא התחיל להסביר לי כל מיני הסברים. אמרתי לו, מאיר, סליחה, אני מכבד אותך, אתה אדם מבוגר, אני צעיר. אז הייתי צעיר, כן. ההסברים שלך לא מחזיקים מים. לא מסביר, לא מבין אותך. עשית החלטה לא הגיונית. הוא ראה שלא קל לו איתי, אז הוא ככה נכנס קצת לירורים פנימיים, הוא אומר לי, כבוד הרב, באותה שעה באמת לא הייתה שום שאלה. שום שאלה. היה ברור לנו לחלוטין שזה מה שאנחנו צריכים לעשות. אמרת לו, מה זה הדבר הזה? תסביר לי, מה זה הדבר הזה? אני לא יודע. הוא אומר לי, לא כשאני לא יודע, אני כל החיים שלי מערער בזה. מה התשובה? והתינוק הזה נולד. זה עץ החיים שפועל בתוכו. זה עץ החיים שפועל. זה מה שקרה אגב לבן גוריון. כל אנשי האקדמיה, בראשם הרב הרפורמי מגנס, רקטור האוניברסיטה העברית, אמר לו, אתה משוגע! אל תכריז על מדינה! אין לך שום סיכוי. והוא קיבל את ההחלטה. מהשכל, כל הפרופסורים אומרים שזה לא ילך. היה דמוגרף אחד, קראו לו דובנוב. אמר, אין סיכוי שיהיה פה בארץ יותר מ-500,000 יהודים. לא, זה קצת לפני כן, לפני 100 שנה מהיום. אבל אין סיכוי! מה זה השטות הזאת? מ-100,000 יהודים אתה... לא, 500,000 יהודים. אין יותר סיכוי! בקום המדינה היה דמוגרף אחד, שכחתי את שמו היה, שהקים את הלמ"ס. הוא אמר לבן גוריון, אין שום סיכוי שאנחנו נתגבר מספרית על הערבים. הם יולדים פי 10 מאיתנו. ומבחינה דמוגרפית אין סיכוי. אל תכריז על מדינה. אני אומר לך, לפי הניתוחים החכמים שלי, מאוד חכם הוא היה. לא תהיה, לא אין לך סיכוי. אמרת תודה רבה, שמעתי אותך, וממנוע אחר לגמרי, הוא עשה, כי כך תהליך הגאולה. התהליך שקורה עכשיו, אם אנחנו מסתכלים עליו בדעת, אנחנו רואים שפיכות דמים. אולי רואים קצה חוט. והכרעתי לבבל שם ישיר וניב ונכד. אבל חכמנו אמרו, תתבונן על המציאות בעיניים של עץ החיים. בעיניים של פורים. של ראו כל המעלה ששם השם נקרא עליך. ותבין שכעת בת קול יוצאת ואומרת, בניי, כל מה שעשיתי, עשיתי לבשבילכם, הגיע הזמן גאולתכם. איך זה? מקווה שהקדוש ברוך הוא יפקח את עינינו. אבל אנחנו יודעים שזה זה. אנחנו כבר מספיק בוגרים של ההיסטוריה, כדי להבין שבדורות האלה זה זה. כך אמרו תלמידי הגר"א, עת צרה היא ליעקב, וממנה יוושע. מכל צרה צומחת ישועה. פעם שמעתי דרושה, מבהילה, אחת המופלאות ששמעתי בחיים שלי, היא בני קצובר, זה שהקים את ההתיישבות בשומרון, שאמר שלכל אורך ההתיישבות בשומרון, מתחילת הרכבת עד כל עשרות היישובים, שזה
שקיימים שם היום. זאת אומרת, הכלל שהיה שם מכל בגץ, מכל פיגוע, מכל מחלוקת שהיה בינינו, בין המתיישבים, מכל צרה צמחה ישועה. ממש כמו שהגר"א כותב, עת צרה אל יעקב, וממנה יירשע. פעם נתן שיעור פלאים על זה, אני לא זוכר אותו בעל פה, אני זוכר את הכותרת שלו, וזה היה משפל לפלאים. שוב, זה אותו עניין של עץ החיים, שהוא יותר חזק מעץ הדעת. וכל פורים זה הניצחון של, של מרדכי, של מורדרור, על המין העץ. ויהי רצון שגם אנחנו נהיה דבקים באמת בפורים הזה, בעניין הזה. אשר על כן, ביקשו ממני להזהיר לכם, שביום שישי יש פה ראש חודש אדר, הלל עם שמחה גדולה, כדי שנוכל מתוכה לפקוח את העיניים, זה יהיה באבואב. יום חמישי יש הלל עם כלי נגינה ביקב סגות. לא שנשתה שם את היין, כי זה, אבל נריח אותו קצת. נשמח אותו לקצת. כן. נאריח אותו קצת, נזכר בו, בתוך זה נשמח, ונודה להשם, ונזכה בעזר השם להתחבר למעלה מן הדעת. עד לא ידע, חזקו וימצאו.